שלום תלמידי איזי ווי. אז יש לנו כאן שבר מעורב ועוד שבר מעורב, פחות איזשהו שבר. אז קודם כל נעביר את כולם לשברים רגילים. אז המכנה נשאר אותו הדבר. בשביל למצוא את המונה אני כופלת את המספר במכנה ומחברת את המונה. אותו הדבר אני אעשה לשבר השני. ואת השבר השלישי אני אשאיר אותו הדבר. אוקיי, מפה יש לי 3 כפול 3 שזה 9 ועוד 2 זה 11. 2 כפול 2 זה 4 ועוד 1 זה 5. פחות 8 לחלק ל-2. עכשיו אני צריכה בעצם למצוא מכנה משותף ל-2, 2 ו-3. אז המכנה המשותף הכי קטן הוא 6. בשביל להגיע מ-3 ל-6 אני צריכה לכפול ב-2. בשביל להגיע מ-2 ל-6 אני צריכה לכפול ב-3, ואותו הדבר פה. אז 2 כפול 11 זה 22, 5 כפול 3 זה 15, ו-8 כפול 3 זה 24, ואני כמובן לא שוכחת את המינוס. אוקיי, מפה יש לי 22 ועוד 15, שזה 37, פחות 24 לחלק ל-6. 37 פחות 24 זה 13 לחלק ל-6. את זה אני אעביר לשבר מעורב, אז 6 נכנס פעמיים ב-13, ונשאר לי 1 לחלק ל-6. וזאת התשובה.